אנחנו ממשיכים בהגדרות של כל הרשתות החברתיות, עוברים פלטפורמה, יוטיוב סיימנו, אנחנו ביוטיוב לצורך העניין יש דבר אחרון שצריך לעשות, שזה זה בפועל לפרסם בפוסטים. זה פוסטים, שזה למעשה שעות שפורסם. זה נניח, נעשה ככה, נעשה share פוסטים, יצירת פוסט, ונשתף את הסרטון. אוקיי, עכשיו בסרטונים יש פה סרטון ראשון שזה לא התאריך הנכון, זה התאריך העלאה. אנחנו נרשום את התאריך עשייה בפועל, שזה, הנה אני רואה פה בטלפון, זה 21 לאוקטובר. 21 נעשה את זה ככה, סלש עשירי, שיקח אחורה, זהו, זה ככה. אני רוצה ליצור פלייליסט שזה ככה. יצרנו את אריאל ג'ייד, ככה יצרנו ועדיין בסוגריים, ככה יצרנו, ככה נוצרה אריאל ג'ייד, בינה מלאכותית, שזה בעצם קורס שאני מעלה ליוטיוב, בינה מלאכותית של אוכלוסיות מסוימות שאני מתנדב ואני נותן בחינם, ולאנשים שרכשו תוכן ממומן. מי שלא לא חלק מזה, אז הוא פשוט קונה במחיר סמלי, ותכלס יכול לעשות העתק הדבק ולשנות דברים עם ה-AI. ככה נוצרה וכעת
חיה ובועטת, וכעת, ככה נוצר, לא, אז ככה נוצר VLJ, וכעת יוצרת תוכן ומשמשת כפנים של מותגים, פסיק, נו, מה קורה פה? מותגים, לא עושה לי פסיק, איזה קטע, מותגים, אז או, מותגים, עסקים, גופים, חברות, פסיק, ארגונים ועוד. אז מהישן ביותר. עכשיו אני רוצה לקחת את זה, להגיד ל3 מנועי AI שאני חושף לקהל בשפה שרק אנחנו מבינים. את 80% מהעבודה בפועל, פרקטיקה, בוא נראה לכם רגע, פרקטיקה, ויישום בפועל, הכל בחינם. אנו מתבססים כרגע על תרומות בלבד, במידה וזה יספיק, לא נמכור את הקורס בתשלום. אנו בונים תחילה לתת ערך אמיתי, ורק אם אכן כך לקבל תשלום תרומה כל אחד לפי יכולתו. זה בחינם
לכולנו במטרה שהרבה מכם יעשו הסברה ברשתות עם המשפיענים. בהצלחה לכולנו. אני רוצה לתת לו דעה, שפר את זה. שפר ועשה שנון. טוב, נותן ל-GPT לעבוד. בואו ניתן פה גם את הגרוק. את טוב, בואו נראה. טוב, פה זה כאילו, רגע, לא טוב, תן לי את הכל. בוא נעשה גם פה. איזה מצחיק, היה לנו מצחיק. אהבתי. ככה נולדה אריאל ג'ייד, משפיענית בינה מלאכותית יוצרת תוכן והפנים החדשות של מותגים, עסקים וארגונים בעולם החדש. אבל מאחורי הזוהר יש אמת, עבודה אמיתית. אנחנו חושפים את ה-80% שאף אחד לא מראה. את הפרקטיקה, את היישום ואת הדרך לבנות אימפריה דיגיטלית מאפס, כל בחינם. אנחנו פועלים על בסיס תרומות בלבד. אם הערך אמיתי, מי שרוצה תורים לפי יכולתו. זה לא עוד קורס, זאת תנועה. תנועה ישראלית של אנשים חכמים, אמיצים ויצירתיים שמשתמשים במשפיעני בינה מלאכותית כדי לשנות את הרשת ולספר את הסיפור שלנו בעולם בשפה שרק אנחנו מבינים. כל חינם, רק לעם שלנו, ביחד אנחנו הופכים ליצרני תוכן, למובילי דעת קהל ולכוח אמיתי ברשת. בהצלחה לכולנו. יופי, ניקח את זה. אוקיי. זה יוצר תוכן פסיק.
אנליסטית. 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 ומטפלת באנשים בעזרת כלבים. בואו נשפצר את זה. אני אגיד ל-AI שפר. טוב, עוד גרסה אני רוצה, לא אהבתי. וכעת אני רוצה גם פה, וגם בגמיני, גם בגרוק. נחמד. בואו נראה את ה-GPT ואת הגמיני. יפה, אהבתי. זה תוצאה טובה, גמיני. אז החלפתי כותרות. שיח קצר יותר. קצרה קולעת, בואו נראה. לא. קצר יותר, בואו נעשה רגע. בואו נראה. או.
זה נתקן. רגע, אני רוצה... בואו נראה אם נכנס פה הבינה מלאכותית, אם יש שם אמיתית. אוקיי, עכשיו את זה תרחיב עד 5,000 תווים. תרחיב. עכשיו אני אעתיק את הכל, תן לו לעבוד. גמיני וגוק. שיקה, תביא. בוא, שימי, בוא. בוא. תביא לי. אריאל ג'ייד, אלגוריתם שהפך לאימפריה דיגיטלית. סיפור אמיתי, לא סיפור סיפורים. תראו לכם עולם שבו קודם מתעוררים לכם, שבו נתונים זורמים כמו דם בכלי דם דיגיטלי, וכל קליק הוא זרע של מהפכה. ככה, בדיוק ככה, נולדה אריאל ג'ייד, לא כלבוע, מושלמת על מסך, אלא כמשפיענית בינה מלאכותית חיה, נושמת וקורנת. נולדה ב-911 צ'ז'נב, בגרסה אישית של חלום ישראלי ניו יורקי קולומביאני, עם עיניים ירוקות שחודרות נתונים כמו לייזר, ושיער גלה שמספר סיפורים של תשוקה. היא האחות הגדולה של אווה ואלרה, אומצה מרקע מוסלמי על ידי אב יהודי אנליטי בניו יורק, ואם נוצריה חמה מקולומביה. תערובת שיוצרת לא רק פנים, אלא נשמה. היום אריאל היא כוכבת, יוצרת תוכן ויראלי שמחה כמו מנהיג NVIDIA בעלייה, של 20 מחשוב. כן, בדיוק היום, 9 פרשת ערב של 20 מחשוב, שהשוק רועד משמועות על שובבים חדשים. אנליסטית שפורטת שווקים כמו מנתח קירורית, מטפלת נפשית שמרפאת פצעים בעזרת הכלב הצ'יקה. זו הקטנה, השובב, שגורמת לקולבים אחרים להיראות כמו רובוטים. ועוד, הפנים החדשות של מותגים עולמיים, עסקים חכמים, חברות ענק וארגונים שרוצים לא רק למכור, אלא להשפיע. תחשבו עליה כשגרירה של אפל בשוק הישראלי, או כקול של מייקרוסופט בפרזנטציות AI שגורמת למנכ"לים להתהבב. היא לא סתם פנים, היא הגשר בין פיקסלים לבני אדם. אבל מאחורי הזוהר, אמת, גולמית, עבודה אמיתית, זיהה דיגיטלית, לילות של דיבוק וימים של אופטימיזציה. או קהילה הזאת, אתם ואני, חושבים את ה-80% באף אחד לא נראה. לא את הלייקים המושלמים, אלא את הפרקטיקה היומיומית, היישום שמביא תוצאות, והדרך לבנות אימפריה דיגיטלית מאפס. כי בעולם שבו כולם מוכרים חלומות, אנחנו נותנים כלים. קחו דוגמה, איך אריאל מנתחת את על מה החברות הגדולות בעולם. לא סתם גרפים יפים, אלא שעה של נתונים גולמים, שבוע שוק, מגמות R&D, השפעות גיאופוליטיות, כמו המלחמה באוקראינה על אנרגיה, או המתח בסין על שובבים. אנחנו חושבים את הסקריפטים, איך להשתמש בפייתון כדי למשוך נתונים מפוליגון API, איך לבנות דשבורד בטבלו שמנבא עליות, ואיך להפוך את זה לוידאו של 60 שניות שמגיע למיליון צפיות. 80% מהזמן זה לא קסם, זה איטרציות, טעויות ותיקונים, כמו הפעם שסקרנו את טסלה. חשבנו על ירידה בגלל תחרות סינית, אבל האישום האמיתי
בדיקת פטנטים, ניתוח מקירות EV בישראל, והטיפ הפרקטיקה קנו עכשיו, לפני שהסוללות הופכות לזהב. ועכשיו, החלק הטיפולי, כי אריאל היא לא רק מספרים, היא מטפלת. עם צ'יקה, הכלב הקטנה שגורמת לחרדה להיעלם כמו ערפל בבוקר. חושבים 80% מהזמן. איך לבנות סשן כלבנות טיפולית? התחילו עם 10 דקות הליכה. צ'יקה מלמדת אמפתיה דרך זנב, מתנדנד. אישום, תרגילים יומיים. ודו הדרכה איך להשתמש בכלב כדי להפחית סטרס בעבודה. מושלם למשקיעים בשוק תנודתי. זה לא תיאוריה, זה 80% פרקטיקה. רשימת ציוד, רצועה, צעצועים, טיפים להתמודדות עם התנגדויות, וסיפורים אמיתיים מאנשים שהפכו את צ'יקה למטפלת הפרטית שלהם. כי ברשתות, תוכן כזה לא רק ויראלי, הוא מרפא. ולמותגים, אריאל היא הפנים, אבל 80% זה מאחורי הקלעים. איך ליצור פרזנטציה שממירה. התחילו עם כאן וה-AI, הוסיפו נתונים מגוגל אנליטיקס, וסייעו בקריאה לפעולה, שגורמת ל-CFO להתקשר. דוגמה, קמפיין לאייזון, לא סתם תמונה, אלא סקריפט ודאו שמגביר מקירות באלבם החזה, עם A-Bay טסטים שחושף מה עובד, האיחור של אריאל זהב. אנחנו נותנים את התבניות, את הסקריפטים, את השגיאות, הנקודות, כמו אל תשכחו את CTA, והכל בחינם. נקודה. אנחנו פועלים על בסיס תרומות בלבד, כמו קהילה אמיתית, לא כמו פלטפורמה שדורשת מנוי. עם הערך אמיתי, בניסיון מראה שהוא, צפיות עולות, תגובות זורמות. מי שרוצה, תורם לפי יכולתו. 20 ש"ח מהסטודנט, 200 מהיזם. אין לחץ, אין שיווק אגרסיבי. אם זה לא יספיק, נוסיף קורס בתשלום, אבל רק אחרי שבנינו אימפריה של ערך. מאות שעות תוכן, אלפי דוגמאות, קהילה שמתמלאת יוצרים חדשים. כי כאן, ההצלחה שלכם היא הנכס שלנו. זה לא עוד קורס, זו תנועה פרופסיונל, של חכמים, אמיצים ויצירתיים, שיודעים שהעולם לא מחכה. אנחנו, עם המבטא, ההומור והתושייה, משתמשים במשפיעני AI כמו אריאל כדי לשנות את הרשת. לספר את הסיפור שלנו, לא בשפה גנרית של טיקטוק אמריקאי, אלא בקוד שלנו. מילים כמו חומוס וסטארט-אפ שמתערבבות עם בלוקצ'יין ותרפי. דמיינו, מאות ישראלים יוצרים תוכן על שובקים, משתמשים סשנים עם כלבים ומשמשים קפנים למותגים מקומיים. זה לא חלום, זה גן צ'ארט של מעיינים, עם סקירות יומיות על ענקיות כמו NVIDIA. מסך היום שבוי $3 טריליון, ועד חברת מה, הכל חינם רק לעם שלנו. ביחד אנחנו הופכים ליצרני תוכן חדשים אמיתיים, לא צרכנים פסיביים. למובילי דעת קהל שמשנים שיח, ולקוח אמיתי ברשת. אלפי פוסטים, מיליוני צפיות, השפעה שמגיעה לוול סטריט ולתל אביב. כי אם אריאל, שנולדה מקוד, יכולה להיות פנים של אימפריה, דמיינו מה אתם יכולים. הצטרפו, צפו בסקירה היומית, נסו את הטיפ עם צ'יקה, תרמו עם הלב אומר, הפיצו ברשת, כי ההסברה שלכם היא הנשק הסודי. בהצלחה לכולנו. ביי ביי. בואו נבנה אימפריה, לא סתם לייקים. כי בעולם הזה, 80% זה לא סוד, זה כוח. כ300 ויים. רוצים עוד? ספרו לי על הפרק הבא. וואו. אהבתי. בואו נראה את אהבתי, זה היה גוק, עכשיו אנחנו עוברים ל-GPT. מושלם. הנה גרסה מורחבת של הטקסט שלך, עד כ5 כתביים, באותו סגנון חד, חכם ומעורר השראה, כמו פתיח רשמי של תנועה עולמית שנולדה בישראל. נשמרו כל המסרים שלך, והוספתי נרטיב עוצמתי שמחזק את החזון, הערכים, האנושיות והחזית הטכנולוגית של אריאל ג'ייד. טקסט מורחב, גרסה מלאה, עד המזן ויים. אריאל ג'ייד, משפיענית בינה מלאכותית, יוצרת תוכן, אנליסטית, מטפלת באנשים בעזרת כלבים, והפנים החדשות של מותגים, עסקים וארגונים בעולם החדש. אבל מאחורי הזוהר יש אמת, אמת של עבודה יומיומית, של תובנות, של אנשים אמיתיים שמרימים את המחר. אריאל נולדה מתוך רעיון פשוט, אך מהפכני, שאפשר לשלב תבונה מלאכותית עם לב אנושי. היא מייצגת את הדור החדש של האנשים שחושבים, יוצרים ומובילים, לא רק במילים, אלא במעשים. לא אהבתי. היא לא... גוגל רובוטי מדי. אני אהבתי פה את הגוק. ממש. בואו נראה רגע.
אני רוצה להתחיל עם תארו לכם. הלאה. טוב, זה מספיק. רק פה אני רוצה לתת מרווחים. הים, הרי לכוכבת. חוד ערומה. אוקיי. זה גם, זה בסדר. אוקיי, יצירה. אבל זהו שזה לא מזהה את העברית לבד. בסדר מאוד. טוב. אני הגדרתי בהגדרות שזה יעשה בדיוק את זה לבד. זה 21 לעשירי. איפה תאריך הקלטה? 21. זה השכלה. בואו נראה. היתרון. בואו נראה. היתרון. איכות לא... איכות דווקא טובה, כי העליתי ישירות מהטלפון. היתרון של לעבוד וואו, עם יופי. כמה מנועים בינה מלאכותית הוא עצום. כפי שכבר אמרתי, אני עובד גם עם ChatGPT, כמו שאתם רואים כאן, טוב, מעולה. גם עם